העולם צריך לדעת שהוא צריך להירגע קצת, להרגיע בעניין הקניות, להרגיע בעניין מותגים, להרגיע בעניין קניית מכוניות, להרגיע בקניית בתים, להוריד הילוך, להירגע קצת, פחות מלחמות, פחות שנאת חינם, יותר אהבה, יותר שלום, יותר אחווה, יותר אדווה. אתם רואים, העולם מתחמם, זה רב עם ההוא וההוא רב עם ההוא, והמדינה הזאת רבה עם זאתי וזאתי רבה עם זאתי, ופתאום אלה קומוניסטים, ופתאום פה הסלמה ופה הסלמה ופה הסלמה. העולם צריך רוגע, צריך שחרור, לחשוב מה ייתן לי כל הרדיפה הזאת, וכל הצעקות האלה, וכל המלחמות האלה, מה זה ייתן לי. בסופו של דבר, כולם מפסידים. בעולם צריך לדעת דבר אחד, כל העולם קיים מדינת ישראל על יהודי ישראל, על היהודים. אם לא יהיה ארץ ישראל, לא יהיה עולם, יחרב העולם. כל העולם קיים ומקלקל בחסד וברחמים בזכות יהודי ישראל, בזכות העם היהודי. לא משנה מה נעשה ולא משנה מה עשינו, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. ואם יהודי היה יודע מה התורה, היה שמח ורוקד. לא סתם המילה הזאת אומרת היה שמח ורוקד. אם היה יודע כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותו עד אין שיעור, הוא היה שמח שמחה אלוקית, ומרוב זה גם אם הוא היה בריא או חולה או לא משנה מה, היה מתרפא בשנייה אחת. בריא הכוונה בריא כמו שהוא חושב, לא בריא כמו שהתורה צריכה לעשות אותו. בן של מלך. ותדעו לכם, ככל שיש יותר מריבות יותר שנאת חינם, ככה אנחנו יותר מתרחקים מהגאולה. ככל שיש אהבת חינם, ככה אנחנו מתקרבים לגאולה. אז נכון, איזה יש מרצדס, וזה יש בן וזה סוברו, וזה גר בווילה, וזה גר בבניין קומות, וזה גר בחצר, וזה הומלס, וזה שתיין, וזה נרקומן. אבל מה? כולנו יהודים, כולנו אחים של אחד של השני, וכולנו בסוף ננצח. סמכו עליי, יהיה בסדר. תרגיעו קצת. תרגיעו קצת עם המצב, תרגיעו. בעזרת השם, שיהיו לנו חיים טובים ומאושרים. אנחנו צריכים חיי נצח. לא צריכים את העולם הזה. העולם הזה בא בשביל להעביר אותנו ניסיונות. וכל ניסיון שאתה עובר, אתה מקדים את העולם הבא שלך. ועוד קצת, ועוד קצת, ועוד קצת. אבל הכי חשוב, הכי חשוב, לבנים. שמירת הברית, שמירת העיניים, שמירת שבת. ולבנות, שמירת השבת וצניעות, ברוך השם. חזקו ויאמצו. חזקו ויאמץ זה הרבה כוח אדוני. אמן.